בוקר טוב, בוקר טוב, מה עניינים? למה אתה מסתיר לעצמך את הפנים? שאלה מאוד טובה. בדיוק. ככה? בוא נראה ששומעים אותך טוב, ששומעים אותי טוב, אנחנו כבר מתחילים, חברים. אחד, אחד. איך שומעים אותך? ככה. או. שומעים אותי עכשיו יותר טוב? בוא נראה, נדבר. אחד, אחד, אחד. מעולה, יפה מאוד. טוב, אנחנו, האמת, יש לנו עוד שתי דקות לשידור, אז ככה, יש זמן לקשקש קצת. האמת שנכון. תגיד לי, איך עבר השבוע? היה מאוד אינטנסיבי. כן? כן, בטח. כאילו שיש פה שבוע שהוא לא אינטנסיבי. האמת כאילו שאנחנו לא... כל הזמן באים ונתקלים... <laughs> <laughs> באתגרים <סמים> חדשים חדש. ומעניינים, <laughs> ממש. ויצירתיים, <laughs> יש לומר. ובאמת, כל שבוע מתחיל ככה... מה, <laughs> מה <ממש laughs> היה לך שזה... מעניין השבוע? היה לי מעניין השבוע לצאת ככה מחולי של קורונה כזה משמעותי. אתה אומר, לי... זה לא פסח עליך גם. לא. האמת שקיוויתי, ציפיתי, עשיתי הרבה בשביל שזה לא יקרה, כי יש לי לקוחות שצריכים אותי. אבל על היציאה לשגרה עכשיו, באמת באה במקום שהיית צריך להתמודד עם כמה חזיתות, אין בבית, ילדים, אין האישה, אין זוגיות ואין עבודה. קיצור כמו כולם, בוקר טוב, לאושר, אנחנו שמים ג'ינגל ומשתפים בור. את השידור, מוזמנים גם אתם בינתיים לשתף את השידור. פשוט תחליש בצד. כן, בדיוק. ואנחנו מיד מתחילים את השידור. אז יאללה ג'ינגל, לשתף, ובוקר טוב לוורד בקסי, כנראה מקפריסין. בוקר אור. אתם מאזינים לתוכנית סאקסס על הבוקר, כל חמישי בשמונה בבוקר. טוב, אז בוקר טוב לכם. אה, כותב לנו או. פה אלמוג קמחי, סרטון אחד בשלוש דקות גרם לי לעקוב אחריכם איך לא להפסיד 850 אלף שקל על סעיף ביחד ולחוד. אז כן. אוקיי, אה... okay, אחלה. <laughs> <laughs> אכן סרטון <laughs> חשוב מאוד. שלא ש... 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 לא מעט ראו אותו, מציע בחום גם לשתף שאחרים גם לא יפסידו, כי אני לא ידעתי את זה, עד היום משלם. בדקתי השבוע, נשאר לי 371 אלף שקלים להחזיר על החוב הארור הזה. באמת? כן. וואו. אז לא נעים בכלל. על מה אנחנו הולכים לדבר היום, ניצן? חבר'ה, ניצן רוזן אחרי יועצים בחברת סקסס, אלעד אדר, למקרה שאתם לא מכירים, אני טיפה אנונימי וביישן, אז מאוד. תסלחו לי. אז ניצן, על מה אנחנו הולכים לדבר היום? נעים מאוד חבר'ה, למי שלא מכיר אותי עדיין, אבל רובכם כן מכירים. וזה בדיוק היה מעניין לשמוע את זה, כי בדיוק על הנושא הזה אנחנו הולכים לדבר היום. השבוע חוויתי ככה סיישן של מקרים, שבאמת החלטתי שאנחנו צריכים לסכם את השבוע הזה. עם חידוד כוונות. אוקיי, okay, מה הכוונה? עכשיו תנו לי להסביר את המחשבה שלי שמאחורי הדברים. אנחנו עושים פעולות כמו שאושר, אושר העלה פה עכשיו, של כתיבת חוזים, של גיוס עובדים, של מרוץ אחרי הלידים, של עשיית מכירות עם אחוזי המרה מסוימים, בלי לעצור רגע ולחשוב. עכשיו, אנחנו באמת בתקופה שבה אנחנו מתמודדים עם המון אתגרים, שיתפתי את שלי לפני השידור ככה עם הקורונה. ואם ניצן, אה, זה רק אתה. אני לא יודע אם אתה זה יודע. זה באמת רק אני. לא, ב, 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 אף אחד לא יודע על מה אתה מדבר. קורונה? מה זה קורונה? מה זה קורונה? לס... ככה צריך להסתכל על הדברים. בסופו של יום, אה, אנחנו בתקופה סוערת באווירה אה, לוחמנית, ואנחנו נלחמים על החיים שלנו לא מעט בתקופה האחרונה, וחשוב לנו כל הזמן לבוא ולחדד כוונות. כעסקים, כבעלי עסקים, אתם חייבים להיות אה, חדורי מטרה. עכשיו, מהמקום הזה באתי ואמרתי, בואו נחדד כוונות, בואו ניקח את העסקים שאני מלווה באופן אישי, ופה בסקסס בכלל הם היועצים שאני מדריך, ונעשה להם חידוד כוונות. היה לך מקרה שבוע אלעד שבו נתקלת שעסק הגיע והיה צריך איזשהו חידוד כוונות? בסוף. אני חושב שרוב האנשים לא מבינים למה הם קמים בבוקר, וכל הזמן רוצים שיווק, שיווק, שיווק. אני אספר לך סיפור שרק אתמול הכוח חדש שסגרנו, רצה להתחיל שירות, ואז הוא התקשר אליי, כעבור שעה, והוא אמר משהו שכל כך הכיס אותי, שפשוט ראיתי שלקוח כזה, אם זו הדרך שלו, אני לא רוצה לעבוד איתו. ואמרתי לו, תקשיב, אם זו הדרך שבה אתה רוצה לעבוד, אני יורד מהפרויקט, אפילו שהוא שילם לי. חתם לשנה הסכם, כמובן אצלנו אין הסכמים שהם עם חובה, כל אחד יכול לצאת מתי שהוא רוצה, אבל חתם. רצה תהליך לשנה, יש להקים אצלו עסק מאוד מאוד גדול. ו... הוא אמר משהו מאוד חובבני, ואמרתי לו, okay. תקשיב, אם זה הדרך שבה אתה רוצה לעשות את הדברים, אני לא מאמין בפרויקט, אני רוצה לרדת מזה, או שאתה משחרר לי ואנחנו עושים את זה, ותן לי להוביל את החזון, כי החזון שלך ממש לא ברור. מסוג המשפטים של מה הבעיה, אז אני אעשה אתר ב-1500 שקל, תוך יום יש לי אתר ואפשר להתחיל לרוץ. אמרתי <עות> לו, זה ממש לא הדרך לעשות אתר. אם החברה עושה לך ב-1,500 שקל, זה בטח לא היה אתר שאי אפשר לעבוד איתו ולמכור איתו. הוא רוצה חנות מכירות שמוכרת במאות אלפי שקלים בחודש, והוא רוצה לעשות איזה אתר ב-1,500 שקל. אמרתי לו, אז אני לא מעוניין לעשות את הפרויקט בדרך הזאת, והוא התעשת על עצמו. אז כן, הרבה אנשים לא מגיעים מוכנים, לא מגיעים עם כוונות ברורות, לא מבינים מה הם הולכים לעשות. חלקם לוקחים עזרה, וגם שם לא מקשיבים עד הסוף. יופי, אז אני פה אתן נק הכוונה שלי זה להסביר, לתת לכם את הכלים, לעצור רגע, לחדד את המהות של הפעולה שלכם עבור העסק, כי אין לנו פה מרחב לטעויות, ואני אתן לכם דוגמה מהשבוע שלי. אני מלווה אה, באמת איש שמתעסק בגבס ויוצר נפלאות עם גבס, ובמהלך תקופה אה, של השנתיים האחרונות הוא היה במרדף חד משמעי אחרי עבודות חדשות, נכנס לפרויקטים גדולים באמת עם חברות ענק. רק דבר אחד הוא לא עשה, לעצור ולהכניס סעיף בחוזה. שבו הוא אומר שהעליות מחירים הם ההפסד של כולם, הם הנטל של כולם. כולם מה הכוונה? כולם בתוך הדרך. שאם עולים המחירים של החומרי גלם בשוק, אז גם הלקוח וגם הספק לוקחים את הנטל עליהם. אתה, אתה יודע שזה משהו די סטנדרטי שקבלנים מכניסים את זה תשומות בנייה. קבלנים מכניסים את זה בהסכם כדי להגן על עצמם, אבל אתה יודע מה הבעיה? רוב בעלי העסקים הקטנים... לא לוקחים עורך דין מקצועי שיעשה להם את ההסכם. נכון. הם אומרים, מה הבעיה, אני אחתום, אפילו על דף נייר, נעשה איזה זיכרון דברים, ומפספסים סעיפים קטנים כאלה ואחרים. ובתחום שבו יכול להיות 4% שינוי, זה יכול להיות 40% מהרווח. וזה יכול להיות 2-3 מיליון בשנה, וזה יכול לקחת את כל העבודה של הבעל עסק אחורה 30 שנה. ופה הכוונה שלי, אם אנחנו לא נבין את הפעולה הזאת של להכניס לחוזה את כל הסעיפים המתאימים, להכניס לעסק שלי את החוזה המתאים בשביל שהוא ישמור עליי תוך כדי עבודה, אני מפספס. אותו דבר עסק שאני מלווה בתחום uh, חדרים למטפלים. הוא בא ומשווק חדרים, שבאמת, החדרים מדהימים, יש להם איכות פנומנלית, אבל לא, זה לא המוצר שלו. הוא לא עצר רגע וחשב מה המוצר שלו. הוא בעצם י... לא מספק חדרים, הוא מספק ערך אחר לחלוטין. הוא מספק ליווי משמעותי, ניהולי, למטפלים. אבל הוא לא יודע לדבר את זה, כי הוא לא עצר רגע וחיפש איפה הוא נותן ערך לעסק שלו. איפה הוא נותן ערך למטפלים. אז בוא תסביר רגע מה הכוונה בלתת ערך. כאילו, לי זה די ברור, אנחנו, איך אומרים, כל היום מדברים על זה, על מה הערך שאתה נותן, ואנשים קצת לא מבינים בין מה אתה מספק באמת, מה אתה מוכר באמת. הנה, מישהו כבר כתב לנו בתגובות, אני ביטלתי עסקה על מדד תשומות הבנייה, הקבלן רצה עוד 60 אלף שקל על אוויר. אז שוב, אלמוג, הכל תלוי בסופו של דבר מה כתבתם בהסכם, ואם יש לך זכות לבטל והעסקה כבר לא משתלמת לך, זה ממש בסדר. פשוט תחשבו על זה מראש ותהיו מתוכננים, זה העניין. בנוגע לעסק של החדרים, המוצר של העסק הנבחר הזה, ובאמת הוא איכותי, זה לא החדר, זה השירות שנותן התמיכה של הניהול לתפוקות של אותו מטפל. זה במקום שהוא בו הוא נותן לה, אה, מטפל כלים ניהוליים, פיננסיים ושיווקיים. הוא נותן לו את היכולת להתפתח גם כאיש עסקים, כי בסופו של דבר המטפל הוא לא מטפל הוא איש עסקים. נכון. עכשיו, ברגע שהוא יסתכל ככה... שזה, דרך אגב, רוב המטפלים לא רואים את עצמם ככה. נכון. כך. הם רק נתקלים באירועי חשבון שהם צריכים להשיג, במודעת פייסבוק שהם צריכים להעלות בשביל להביא ללקוחות. הרעיון הוא באמת למצוא <coughs> את הערך שבו אתם נותנים ללקוחות שלכם ולדבר אותו. עכשיו, הרעיון הוא שתכניסו את זה לראש שלכם, תכניסו את זה לשיח שלכם, לניהול זמנים שלכם גם כן, לניהול משימות שלכם. תחשבו איך אתם מייעלים את המערכת שלכם, המחשבתית, בצורה כזאת שתניב לכם עשייה פרודקטיבית לעסק. אני רוצה לתת לכם דוגמה נוספת. עוקב אחרינו כרגע דוד בשידור. דוד, אני מבין שהוא מתעסק בתחום האתרים ואי-קומרס -e ופיתוח תוכנה. הוא אומר, זו בדיוק הבעיה, אנשים רוצים אתרים שאי-קומרס -e במעט מאוד כסף שיוכלו למכור, אבל לא מבינים כמה צריך להשקיע וכמה עולה אתר. ואני רוצה להגיד לך, דוד, ברגע שאתה תפסיק למכור אתר ותתחיל למכור להם מכירות, אז אתה תבין שבסופו של דבר בן אדם יהיה מוכן לשלם לך 25,000 שקלים על אתר במקום 15,000 שקלים, ואני אסביר למה הכוונה. אם אתה תראה להם דוגמאות של לפני ואחרי, של אתרים שאתה לקחת ובנית מחדש, ואז הייתה עלייה במכירות, ותראה להם מה גרם לשינוי בעלייה במכירות, כמו לדוגמה, אני לאחרונה העליתי סרטון שמי שבנה לבגיר את האתר, או מי שעשה שם, עשה מבחינתי כמה טעויות כצרכן, שהיה לי מאוד מאוד לא נוח, שאני עושה פילטרים על המוצרים שאני רוצה, והוא מראה לי מוצרים אחרים, כאילו וזה מוכרת בחנות בגדים. שמראה לי גם מה אפשר עוד לקנות. אם ביקשתי חולצה מסוג בד במבוק, אז לא בא לי בד שהוא ניילון או פוליאסטר או כותנה, אלא בא לי בד במבוק, אז זה לא אמור להראות לי את שאר הדברים. ולא רק זה, יש שם בעיה ביוזר אינטרפייס, שכשאתה לוחץ על העגלה, זה לא באמת מוסיף לך את הפריט, הוא רק פותח לך את המידות, ואז אתה צריך ללחוץ, אף על פי שבסינון הגדרתי מראש מה המידה, זאת אומרת, הגדרתי שאני רוצה שני איקס, הוא הראה לי חולצות, לחצתי על העגלה, הוא פתח לי בנר כזה של מידות, לא הבנתי שאני צריך ללחוץ על המידה הרצויה, הרי הגדרתי מראש שאני רוצה את המידות, אז למעלה צריך לבחור אותה עוד פעם. נכון. כשסיימתי להזמין חמש חולצות ועשיתי שלם, גיליתי שזה לא הזמין בכלל. הייתי צריך לחזור לתהליך מההתחלה, ואתה יודע מה קרה? הפעם בחרתי רק שלוש חולצות. או. למה? או. כבר אין לי זמן. מזל שנשארת. והם הפסידו. אז כן, גבע מציג שיש לנו ריבועים סביב הפנים שלנו. אנחנו יודעים, שימי איש הדיגיטל <laughs> שלנו, שפה מרבה לשחק עם המצלמה ועושה עבודה מד השאיר לנו את זה, אנחנו כרגע נסבול שיש לנו ריבועים סביב הפנים, מקווים שהתוכן נותן לכם מספיק ערך ותוכלו להתעלם מזה, ובגלל אבל זה אנחנו, אנחנו מודים לך מאוד שאמרת לנו. אז כן, I אתם גם... צריכים להבין מה הערך. דוד, אתה לא מוכר אתרים, אתה מוכר מכירות, אתה מוכר אתר e-commerce, אז בוא תמכור לי מה המכירות שאתה הולך לעשות. ואם אתם תבינו שזה מה שאתם מוכרים, אתם מוכרים את הערך, אז בסופו של דבר אתם תמכרו הרבה יותר. שואל פה, או שואלת רני, מה אתם אומרים על התחום האורגני? אז אני אשמח, רני, שתבהיר מה הכוונה, תרחיב טיפה ואנחנו נעלה. זה בדיוק המטרה של השידורים שלנו בימי חמישי. שאלות ותשובות איתכם, אתם רשאים לשאול מה שאתם רוצים, אף על פי שניצן הכין לכם פה היום חומר חבל על <laughs> הזמן. כן, המטרה שלי זה באמת לבוא ולהעלות את הנושא הזה, כי אנחנו נתקלים בזה באמת ביום-יום. ובעיניי היכולת של הבעל אתר לקחת את אתר שהוא מתפקד והוא מביא והוא ממיר, זה באמת היכולת שלך כמפתח להגדיל לו את המכירות. אבל שוב, צריך לחשוב על הערך שאתה נותן לו, כי ככה אתה תבטא את המכירה וככה אתה תבוא ותבטא את זה במכירות נוספות. עכשיו, אין בשיווק, זה צריך לגעת. אנחנו צריכים לבוא ולדבר על מסרים, לבוא ולדבר על הערך שנותן ללקוח בעת המסר. מה הוא חווה ממני, מה אני יכול לתת לו, איזה כלי אני נותן לו. איך אני מכניס אותו במשפחת השיווקי שלי בכלל. מה המקום שלי לתת לו ערך, והמון ערך, בשביל שהוא יבוא ויכיר את החנות שלי. אז פה, קודם כל, דש לצחי, שהוא גם מהבידוד, אז הנה, יש לך, אתה לא לבד. הוא רואה, <laughs> אמרתי לך שיש עוד איזה בן אדם אחד שהיה לו קורונה ובידוד. אני כבר כן, לשעבר. אז כן, א', נשמח מאוד שתשאלו שאלות, אבל לפני זה יש לנו תמיד כלל, זה היה סוג של המטבע. על ייעוץ אצלנו, איך אומרים, משלמים לא מעט, ואנחנו פה נותנים לכם ייעוץ בכיף. התשלום הוא מאוד פשוט, עושים שיתוף ולייק. עשו שיתוף תלים. ולייק, ואז תשאלו שאלה, ואנחנו נענה בשמחה, בינתיים נענה לרני. רני, אני... אני החלטתי שזה אמר... בחורה, אני לא יודע אם זה בחור או בחורה <laughs> לפי התמונה. להכי קוראים רני, אבל זה רני. <laughs> אז מה? רני אומרת, מה אתם אומרים על התחום האורגני? כנראה היא התכוונה למוצר סופי בעל ערך, או מה התוכן או הערך שאנחנו נותנים. אז אני הייתי מוכר ככה, הייתי אומר... שהגוף שלנו הוא מוצר טבעי ואורגני, וכשאתה מטפל בגוף שלך עם תכשירים אורגניים, אה, רני זה בחור, אז כשאתה מטפל עם תכשירים אורגניים, אתה בעצם שומר על רמת החומציות, על ה-pH של הגוף, אתה שומר על מה שהטבע רצה באמת, כי בכל סבון שהוא עם כימיקלים, אתה בעצם הורס קצת את הגוף שלך, הורס שכבות מהעור שלך, הורס את השיער שלך, ולמעשה אנחנו כולנו רוצים להישאר יפים וכולנו רוצים להישאר בריאים. ואם רני יבליט, שבעצם מה שצריך זה בשביל להישאר בריא ויפה וצעיר לכמה שיותר שנים, אי אפשר להגיד צעיר לנצח, רצוי להשתמש במוצרים אורגניים, ובעצם הוא צריך לחבר את זה, שאם אתה רוצה, במקום לשלם על טיפולים, על השתלת שיער, על טיפולי בוטוקס, על מיצוק אור, לא משנה מה, אתם צריכים סך הכל להשתמש במוצרים אורגניים, מה שיגרום לכם לקבל הרבה הרבה יותר ערך. צחי פה כותב לנו, כל כך מצטער שלא אוכל להגיע מחר לכנס. מי שלא יודע, מחר יש כנס לגדל אריה. חשוב לבוא. כנס מדהים, שבו אני הולך לחשוף לראשונה איך אני עברתי את משבר הקורונה, שבו הפסדתי, לקחתי פה בניין לפני כמה שנים של שבע קומות במרכז תל אביב, כמו סוג של ווי וורק לעסקים. נכון. הפסדתי פה שלושה מיליון שקלים cash money להביא מהבית. אז קודם כל, איך התמודדתי מול בנקים להביא שלושה מיליון שקלים. איך התמודדתי עם המשבר ואיך בכלל עוברים משברים ויוצאים להצלחה, כשברגעים אלה מסיימים שיפוץ שמוסיפים עוד חדרים בבניין. אז תבינו את השינוי המהיר, ומי שרוצה להגיע, שירשום, אני מעוניין להגיע, נשלח לו קישור להגיע לכנס. אבל צחי, לך אני אגיד, בתור לקוח שלנו, יש לך את זה באוניברסיטה של סקסס, כנס לגדל אריה הקודם מוקלט, והכנס הזה יוקלט ויעלה גם. אבל גם, במיוחד בתקופה הזאת, שווה רגע לעצור ולבוא לכנס. לעצור ולראות איך אנחנו עושים פעולות שבאמת מניבות לנו, והתנהלות שלנו באמת מפיקה את המיטב עבור העסק שלנו. עכשיו... רגע, שואל פה גבע, okay. כמה עולה הכנס? אז הכנס עולה 97 שקלים. Wow. והאמת שאני אשים קישור ככה בתגובות עצמם למי שירצה להירשם לכנס. 97 שקלים כולל מע"מ, זה כל מה שעולה הכנס. באמת המטרה היא להגיע לכמה שיותר אנשים ולעזור. Uh, הנה, שחף גם כותב, אני מעוניין להגיע לכנס, אני אשלח לך גם את הקישור, אתה מוזמן uh, להירשם, ואנחנו נתראה מחר. מדהים. אז מה בעצם מבחינת ערכים אנחנו יכולים לחדל ללקוחות שלנו היום לקראת המכירות? בנושא המכירות. אוקיי. Okay. אז כמובן אני צריך לראות שכשאני מוכר לבן אדם, אני הולך לעזור לו, ואני נותן לו המון המון ערך. אני בסופו של דבר... רוצה להראות לבן אדם, לא מה אני מוכר לו, לא, לא את האמצעי תשלום, לא את זה שהוא עושה איתי עסקה, אלא בסופו של דבר לראות איך אני נותן לו תוצר הרבה יותר טוב. גבע כאן שאל שאלה, אז נראה אם okay. נצליח לענות לו. גבע, לא, נעלמה לי השאלה, אולי הוא לא מחק אותה. אז בקיצור, אנחנו צריכים תמיד לראות מה אנחנו מוכרים. לצורך העניין, צחי הוא מחברה שנקראת פרו-גבס, והחברה הזאת נותנת פתרונות גבס שפשוט אין לאחרים. אז אם אתה רוצה שהחנות שלך, או העסק שלך, ייראו בצורה בלתי רגילה, אתה בוחר פרו-גבס. אתה לא קונה את הגבס ממני, אתה קונה את הוואו שהלקוחות שלך יגידו כשהם נכנסים לחנות. ואם זה מה שאתה יודע לעשות, אז תהיה לך הצלחה כבירה. כן, ומשם אתה יוצא פועל אל פעולות נוספות, כמו לבסס תסריטי שיחה נכונים, שהערך שלך מדבר אותם. לבוא ולעשות תהליכי פולו-אפ, שבפולו-אפ עצמו אתה יודע לדבר את הערך שלך. ברגע שאתה תעצור, תעשה יחידות כוונות בנוגע לערך שאתה נותן ללקוח, כשאתה בא לעזור בעת המכירה, אתה תהיה הרבה יותר חד ואתה תהיה הרבה יותר ממיר. שם אתה צריך לתת את הדגש עכשיו. תעשו בדיקה. תראו איך אתם בתהליך המכירה מביעים את הערך כמה שיותר. אתה אומר לי בעצם להקשיב לאנשי המכירות שלי ולראות האם אנשי המכירות שלי אה, בעצם מדברים את הערך או מנסים למכור. לצורך העניין, אם אני, אני, אני אה, נותן לאיש מכירות שלנו למכור את האוניברסיטה של סקסס, שזה בעצם אתר מנויים עם גישה לכל השיעורים וכל ההקלטות של הכנסים שלנו, לא השיעורים החינמיים. Mm -hmm. מי שעוד לא יצטרף לחינמי, אז זה פה מעליי, חברים. להירשם לשיעור היומי, 0522. 659-651, ואני יכול להגיד לך שבסופו של דבר, מה שהוא מוכר, הוא מוכר ידע, והידע הזה, זה גם לא מה שהוא מוכר, הוא מוכר את התוצאה מהידע. זאת אומרת, אם בן אדם יעשה את קורס השיווק, יהיו לו הרבה יותר פניות. נכון. תפתח רגע בטלפון שלך, גבע אומר שהתגובה עדיין למעלה, ובואו אני אקריא את השאלה שלו. אז נראה אם אתה מצליח לגלול... לא? גם לא מצליח? נוח. טוב, אני אכנס. אני אכנס בינתיים במחשב. לא נוותר על השאלה של גבע, אנחנו נראה איך אנחנו עוזרים לו. ביקשתי ממנו, אם הוא ידביק אותה שוב, זה יהיה הרבה יותר קל. אבל בואו נמשיך עם עניין המכירות. יאללה. כי אנחנו כן צריכים לעשות עכשיו בתקופה הזו כמה שיותר אה, הוצאה של אה, Outflow, כמה שיותר הכנסה של מכירות של כספים של מזומנים. Mm -hmm. אנחנו צריכים לראות שהצוות שלנו במכירות, אם זה אנחנו בפרט, ואם זה הצוות שלנו אה, המכירתיים, עומדים בשורה אחת, הן מבחינת הסרטי שיחה, הן מבחינת הטיפול בהתנגדויות, הן מבחינת הקשר אישי שהם יוצרים עם כל הכוח שלהם. התהליך מכירה עצמו, האם הוא נעשה טלפונית או האם הוא נעשה פרונטלית. אני כן מציע לכל מי שיש לו אקט מכירה, שהוא לא בטוח בו רבו במאה אחוזים, או לא חידד אותו לאחרונה, תעשו את זה עכשיו, תחדדו את הערכים, תחדדו את הכוונות שלכם אל מול הלקוחות. כי פה אנחנו אה, נעשה את הפעולה הזאת הרבה יותר אפקטיבית וממהירה. מעולה. אז קודם כל, ביקשו ממני, אם אני יכול להעתיק את הקישור של האוניברסיטה, אז אני בהחלט אעתיק פה את הקישור של האוניברסיטה לעמיתי שביקש אותה. מי שירצה גם, שפשוט ירשום לנו ונשלח לו קישור לאוניברסיטה של סקסס. זה בעצם גישה לכל התכנים, לכל הקורסים שאנחנו מעבירים, כל קורס מצולם. יש שם כבר 422 שיעורים. ובעצם אפשר ללמוד שיווק, מכירות, כספים, טיפול בהתנגדויות, כוח אדם, כל מה שאתם, אפילו איך לעשות הרצאות. כל הידע שאתם רוצים, זה במקור נבנה ללקוחות שלנו, ואחר כך פתחנו את זה לקהל הרחב. אז אתם מוזמנים להירשם. זה עולה 490 שקלים לחודש, כולל מע"מ, כמו VOD, כמו נטפליקס, אתה יכול פשוט להיכנס, לראות הכל, חודש בחודשו. יופי. יש פה שאלה של, השאלה של גבע. כן. אז תודה באמת לדוד שהעתיק אותו. הוא אומר, במסגרת הפעילות שלנו בכלבייה, יש למבקרים באתר שלנו אפשרות לקנות חמש מנות מזון לכלבים ולהאכיל אותם וירטואלית. הרכישה של חמשת המנות עולה חמישים שקלים. אנחנו רוצים להעניק לרוכשים הטבה על ידי קוד קופון בארומה עלונית וכו'. האם יש שירות כזה שאנו יכולים לקנות בנק של קופונים ולהעניק אותם כהטבה למבקרי האתר? אני הסתבכתי עם השאלה שלו. כן, אני גם לא... רציתי לסוף דעת. הוא שאל ארבע שאלות בו זמנית. בואו נראה שוב. במסגרת הפעילות, הבנתי, יש להם לקנות וירטואלית. זה עולה 50 שקלים. הם רוצים להעניק לרוכשים הטבה. אה, הבנתי. זאת אומרת, מי שרוכש אצלהם, רוצים לתת לו מתנה בארום העלונית. האם יש שירות כזה שהם יכולים לתת מתנה בארום העלונית למי שקונה אצלהם? כלומר שיצרכו את המתנה מאלון העלונית? אני מבין שגבע בעצם אומר שהוא רוצה שמי שקונה א� תמורת החמישים שקלים. הבנתי. ואם אתה שואל אותי גבע, זה טעות. אם בא לי לפנק כלב ובא לי לתרום לכלבים בכלבייה, אז אני לא עושה את זה בשביל הכוס קפה, אני עושה את זה בשביל להרגיש טוב, אני עושה את זה בשביל לקבל תעודה, שאני יכול לשתף אותה אחר כך בפייסבוק, שתרמתי, או אפילו אני אשמח לקבל משהו הביתה, בסדר? בשבילי, בשביל הכלב שלי, uh, כאוהב חיות, uh, מחזיק מפתחות חמוד שאני אקבל הביתה באותו מחיר. יכול להיות, ואם תרצה, יש חברה שנקראת סופר-מייל, שהיו לקוחות שלנו, שאתה... הם שולחים דברים פיזיים בדואר, והם גם אורזים את זה בשבילך. יכול להיות שבאותו שישה, שבעה שקלים שאתה שולח, יהיה לך מחזיקי מפתחות מדהים, שזה נאמן כלבים, הנה המצאתי את זה עכשיו, נאמן הרח כלבים. הרחבותי, שימו לב. בדיוק. ואז הם שולחים מיד בדואר, כל מי שתורם חמישים שקלים מקבל אצלנו מחזיק מפתחות של נאמן כלבים, ושולחים. או יהיה דרגות מסוימות, ש-50 שקלים זה ככה, אבל אם אתה עושה הוראת קבע של 50 שקלים, אתה מקבל מחזיק מפתחות של נאמן כלבים. אתה מקבל כרטיס כניסה לפורום, אתה מקבל כרטיס כניסה שאתה חלק מקבוצה שאתה רוצה להיות נוכח בה. בסופו של דבר, אין לה לקוח שבא ונותן את התרומה הזאת מבאמת ליבו החם. אתה נותן את היכולת להרגיש טוב עם עצמו, להיות קשור למעמד חברתי מסוים. ולך אני אומר, וממליץ, תשאיר אותו אצלך. אל, ת... אל תוציא אותו לספקים אחרים, לחברות אחרות. תיצור אתה במסגרת שלך את הפעולה הזאת. הנה, אני רואה שגבע אהבת הצלור. רעיון מאוד. כתב זה טוב, נכון. חבר'ה, שווה לשאול, שווה לשתף. זהו, אז תשתפו, תעשו לייק, ואז תשאלו איזה שאלה שאתם רוצים. מה עוד אנחנו יכולים לדבר בנושא של נכסים? בואו נדבר על עובדים. על הנקודת התורפה שלנו. שמעתי על דבר כזה. נכון. אתה יודע, אני תמיד מתפלא על בעלי העסקים שמנסים כאילו לצלוח את דרכם לרווח ורווחה בלי עובדים. אני לא מגייס עובדים, למה עכשיו אני צריך לשלם למישהו, להתחייב למישהו. סליחה, כאילו, לא, לא הבנתי, למה פתח את העסק בשביל לעבוד לבד? חבר'ה, עובד זה נכס, לא נטל. חשוב, חשוב לדעת את זה, וחשוב לדעת יותר עבור מה הוא נמצא בעסק שלך. אתה יודע שאני עכשיו עומד להדפיס uh, כוסות. נכון. ואחד ההדפסים שיהיה לנו לכוסות, הזמנתי כמות גדולה, הזמנתי 20 הדפסים שונים. אחד ההדפסים זה, אם אתה חושב שעובדים עולים כסף וגוזלים זמן, תלמד לנהל אותם, כי עובדים מכניסים כסף ומפנים זמן. אחרת הם לא יהיו. בדיוק. ואם אתם לא עושים את זה ככה, סימן שאתם באמת לא יודעים איך לנהל עובדים. ואם אתם בן אדם של עסק אחד, אתם כן צריכים אותם. אז מה הנכסים שאני צריך בעובדים? אנחנו צריכים לבוא ולדבר על עובדים מהבחינה הזאת של ייעול זמן וייעול משימות וייעול התפוקה של העסק. כלומר, אני לא יכול כבעל עסק לבוא ולגעת בהכל. אני צריך לחלק משימות, אני צריך לראות שאני יודע למדוד את עצמי בכל המשימות, ואני חושב שעובד כנכס ארגוני, שהערך שלו זה לתרום לי לתפוקה, להכנסת מכירות גבוהה, לשיווק מיטבי ומרבי, זה באמת לבוא ולהגדיר אותו ככזה שהוא נטו בא לתרום. איך אני מגיע למצב כזה? אני בא ויוצר תהליך שאני נותן לו את המטרות שלו, אני מגדיר לו את הסטטיסטיקות שלו, אני מגדיר לו מה היעדים ואיפה אני והוא שותפים לעשייה. כלומר, אם יש לי עובד, זוג עובדים בצוות מכירות, אני צריך לדעת שהם על המטרות שלהם, שהם עם יעדים שלהם, שהם נעמדים באמת... נמדדים? נעמדים ונמדדים על הסטטיסטיקות שלהם, על אחוזי המרה שלהם. והם מבצעים את מה שהם אמורים לבצע, להגדיל את המכירה. אני צריך לדעת לנהל אותה מבחינת ההנעה לפעולה, תמלוגים, הכנסה אה, לפן האישי של הכספים שלי, לדעת לקשר את ההשכורות שלהם אל ההכנסה של העסק. אנחנו ביחד באותה סירה. אני צריך לדעת לנצל את זה. אחד הדברים שאנחנו עושים זה ישיבות צוות, שאנחנו מחברים בעצם נכון. את כל העובדים למטרות, שמים יעדים משותפים. חוגגים ביחד, בואנה, שבוע הבא זה הערב חברה. נכון. שהעובדים לא יודעים דרך אגב מה ההפתעות. נכון, לא יודעים מה ההפתעות. 25, לא? נבדוק אחרי. נבדוק אחרי 15? 15? כן. לדעתי כן. נראה לי שאתה צודק. לדעתי כן. אז זה לא שבוע הבא, נראה לי שבוע אחרי. נכון. משהו כזה. 15 לחודש. חבר'ה, אנחנו עושים בעבודה, זה טוב לנו. כן, כן, אנחנו... גם לא רק זה, אתה לא יודע אם לך יש את התחושה הזאת לפעמים שכאילו אני מגיע לשישי ואני אומר, רגע, לא היה הרגע שישי, לא היה הרגע הראשון, אבל אני חושב שזה חלק מלמלא את היום שלנו בעשייה. אני, אתה יודע, אני אספר לך סיפור מצחיק, עצוב ונוסטלגי, שבתחילת דרכי, כשעזבתי בית ספר, חיפשתי את העבודה הראשונה שאני אוכל לעבוד בה. כי אבא שלי אמר לי, אתה לא יכול לעזוב בית ספר בלי לעבוד במשהו. ועזבתי בית ספר והלכתי ללשכת התעסוקה, ושאלתי, מה העבודה הראשונה שיש לכם? והעבודה הראשונה שאני מצאתי, זה היה עבודה במפעל מתכות. אבל זו הייתה עבודה מזעזעת, טיפשית לחלוטין. הייתי צריך לקחת כמו חוט ברזל וללפף אותו על אבזמים של, של אקדח, <אף> אבזם ברזל, כדי שיהיה וואו. לו מתח כזה. ותחשוב, לשבת מול ערימות של אלפים כאלה ולעשות את זה אחד אחרי השני, ופשוט זה היה לי סיוט. אבל היו מפטרים אותי אם לא הייתי עובד את השמונה שעות שלי. אספר לכם רגע מביך. <אף> <אף> ב... הייתי מגיע למצב שלא הייתי מסוגל יותר לעבוד, מצד שני לא יכלתי להתבטל, אז הייתי הולך לשירותים, פשוט יושב על האסלה. וואו. כן. הוא <ש> לא, <ש> לא ממש פרודקטיבי. לא, לא. לא. פשוט הייתי מחכה שיעבור היום, ילד בן 16 וחצי שלא מבין מה הוא עושה בעולם העבודה פתאום, בחיים לא עבד, לא רגיל לשבת בשיעור, ועכשיו יש לי לעבוד שמונה שעות, ועשיתי משהו ששנאתי, לשמחתי, אחרי זה גיל 17 כבר פתחתי עסק ראשון, והבנתי שאני אדון על חיי וכל זאת מה שאני רוצה. נכון, <ש> <ש> אבל שימו לב לשינוי בעולם התעסוקה, כי אין כאלה מעבידים מאז, אין כאלה בעלי עסקים שנותנים לעובד שלהם שמונה שעות בלי לדעת מה הוא עושה, בלי לדעת באמת ש... אני, אני ניצן, אני חולק עליך, אני חושב שעדיין יש בעלי עסקים שנותנים לעובדים שלהם לעבוד בלי שהם יודעים מה הם עושים. חד משמעית שיש. ואתה יודע, אולי אנחנו שואפים לזה שלא יהיה, אבל אני בטוח שיש בעלי עסקים שהעובדים שלהם מתוסכלים כמו שאני הייתי בן 16, שהם לא משותפים ליעדים, לא שותפים למטרות, לא מבינים מה עושים פה לכל הרוחות, איך אנחנו לוקחים את הדבר הזה לשלב הבא. ואנחנו פה בשביל לעשות לכם את השינוי הזה. אתם כן צריכים לשתף את תא... העובדים שלכם במטרות, לתת להם יעדים, לתת להם בונוסים, לבנות להם נכס, ואני חושב שאחד הנכסים זה שהעובד יבין שהוא חלק מהנכס של הארגון הזה, ומה הוא מייצר לאותו ארגון. נכון. אני חושב שגם מצד שני יהיה לו יותר טוב ויותר קל להתנהל, שהוא ידע מה המצב של העסק, שהוא יהיה משותף לקבלת החלטות, שיהיה משותף, אפילו אני אלך קצת יותר קדימה, לפיתוח העסקי, שהוא יהיה משותף. לפעילות של העסק בתקופה הכל כך שיש חשובה. אתה רומז שיש לנו היו... עוד מעט פגישת פיתוח עסקי. חד משמעית. לי ולניצן יש מעניינת. כל יום חמישי, בשמונה וחצי, ישיבת פיתוח עסקי. אנחנו תמיד חושבים, מה הדברים הבאים שאנחנו יכולים לעשות עבורכם? מה אנחנו יכולים לתת עוד ערך? איזה עוד קורסים הייתם רוצים לעשות? האוניברסיטה של סקסס למעשה זה תולדה של אחד הדברים האלה, שאמרנו בואו נתחיל בלתת יותר ערך ללקוחות, ואז בנינו את האוניברסיטה אונליין, שבעצם כל התכנים עולים לשם. ללקוחות כמו צחי שהם בבידוד או לאחרים. אחר כך זה עבד עוד פיתוח, שיאללה, בוא נראה איך אנחנו מייצרים את זה לכולם, ויש גישה לכולם. ואז uh, עשינו שינוי באוניברסיטה, שעכשיו יש שם גם שירות לשלוח הודעות וגם קבוצות דיון בין הסטודנטים. תקשורות, כן. חל משמעית. הרעיון כל הזמן זה לפתח. כאילו, אני חושב שזה חלק מהנכסים שאתם צריכים להכניס אצלכם בארגון, זה ישיבת פיתוח עסקי, ובטח ובטח אפשר לשתף ורצוי לשתף את כל העובדים שלכם בעסק. אני חושב שזה יכול להביא אתכם למחוזות שלא חשבתם עליו, עליהם לפני. אני חושב שזה באמת מקום שיכול להוציא אתכם מהקשיים הנוכחיים בתקופה הנוכחית, למרות שאנחנו לא שמים עליהם ואנחנו מתקדמים לעומתם, ולהביא אתכם באמת למקומות בטוחים יותר. אני חושב ששווה אה, גם לדבר עכשיו על ניהול זמני, כמו שיש זמן לפיתוח עסקי שאנחנו הולכים לעשות תכף, אנחנו צריכים לראות כבעלי עסקים, שיש לנו זמן למשפחה, שיש לנו זמן לאורך חיים טוב. שיש לנו זמן ללונג long הזה שאנחנו uh, בתוכו, כי בסופו של דבר, אם אני ואלעד עובדים מראשון עד שישי, אנחנו צריכים את הנקודות זמן האלו לנשום. ואתם גם כן, לפיתוח העסקי שלכם, לתפרוט של מחלקת המכירות, לכל פרט, פרט צריך לשבת ולתכנן זמן, נקודת זמן בלוז. אז uh, אני יכול להגיד לך שהניהול זמן שלי הוא מאוד מאוד קפדני, אבל נכון. אני חושב שאתם צריכים להבין שניהול זמן הוא גם דבר גמיש, והוא צריך להשתנות. לא בהתאם לחוקים, אלא בהתאם למצב. אני, כשאני נקלעתי למשבר הקורונה, אחד הדברים שעשיתי, זה פתחתי את הלו"ז פגישות שלי עד תשע בערב כל יום. זאת אומרת, עד תשע בערב הייתי מקבל אנשים, וראוי לציין שאני מתחיל בחמש וחצי בבוקר. אני יכול להגיד לך שככל שהשתפר המצב, אז צמצמתי פשוט, צמצמתי מתשע לשמונה בערב, משמונה לשבע בערב, ואני יכול להגיד לך שככל שמשתפר הזמן, אני מוצא יותר זמן למשפחה שלי ולתחביבים שלי ולחזור לשגרה. כי מנהל טוב זה מנהל שיודע להרים ולהוריד הילוכים, ולא מנהל שאומר, מגיע לי, או יש לי, נכון. או ככה אני רגיל, או את זה אני לא עושה, או אני לא מוותר על. זה לא דברים שאני מכיר ויודע. זה אחד הדברים שאנחנו גם נדבר עליהם מחר בכנס לגדל אריה, במידה ועוד לא נרשם, אתם ראיתי פה כמה שכבר אמרו, אני רוצה להירשם. מחר כנס לגדל אריה מ-9 עד 1 עולה רק 97 שקלים, <מת> כולל מע"מ. ובואו אני הולך לדבר. על מה הם הכלים של מצליחנים, איך זה שמצליחנים מצליחים לצאת ממשברים חזקים יותר ולא מתרסקים. לעומת זאת, ניצן, אנחנו מכירים לא מעט עסקים שהתרסקו בתקופה הזאת. נכון. אז חברים, מי שעדיין לא נרשם לכנס, מוזמן. מי שרוצה קישור לאוניברסיטה, רשמנו. מי שעדיין לא רשום לשיעור היומי, זה כאן מעליי. או למעלה. 05226-659-651. אני הייתי אלעד אדר. אני הייתי ניצן רוזן. ואנחנו נתראה כל יום חמישי בסקסס על הבוקר. שמונה בבוקר, כבר שנים, שנים, אתה יודע, עשינו, לא יודע, איזה שלוש מאות תוכניות. מתי זה התחיל באמת? וואו, אני חושב שעברנו כבר את השלוש מאות תוכניות. וואו. כשביוטיוב ערוץ אפשר לראות אחור את כל התוכניות. גללו למעלה. כן. יאללה חברים, שיהיה סוף שבוע חזק, ומי שנראה אותו מחר, אז נתראה בקרוב. ביי ביי. ביי ביי. אתם מאזינים לתוכנית סקסס על הבוקר, כל חמישי בשמונה בבוקר.